הרצון שלו להתאחד עם האינסוף, זה גם כן בעצם החלישות השנייה. וכשצריך לנוח קצת, שיהיה לו עריכת הרוח שקורא נשימת רווחה, אזי בא ציפור גדול ופורס כנפיו עליו ומגן עליו מן החמה, ואזי יש לו נריך קצת. עכשיו גם הלב הזה הוא צריך לפעמים לנוח, הוא לא יכול כל הזמן לצעוק, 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 למרות שהוא תמיד צועק, כן? אבל הוא לא יכול כמחות תמיד לצעוק. כי כתוב, מה רבי נחמן ממשיך, וגם אז, בשעת נייחה, הוא מסתכל גם כן כנגד המים ומתגעגע אליו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך שגם כשהוא נח, גם כשהלב נח ולא צועק חזק, שהוא רוצה להגיע למעיין, גם אז הוא גם כן הוא מסתכל מהצד ורוצה להגיע אליו. זאת אומרת, שתבין שמצד המת תמיד יש את ההשתוקקות של של הנפרדות, של נקודת האינסוף שבתוך הנפרדות להיכלל בתוך האינסוף. עכשיו, וכשצריך, זה קודם כל שזה יהיה אחד, שתמיד יש את החיבור ביניהם. עכשיו, וכשצריך, כי אם אין את החיבור, תמיד זה לא חיבור אמיתי. אם בן אדם אומר, אני אוהב את אשתי, אבל כשאני ישן, אני לא חולם עליה, אז אתה לא באמת אוהב אותה. אתה אוהב אותה באופן חלקי. כשאוהבים משהו, הוא 24 שעות במחשבה שלך. אם הוא אלפית השנייה, לא במחשבה שלך, אתה לא באמת אוהב אותו. כן, אני יודע שאנשים עכשיו מתברר להם שהם לא אוהבים מספיק, אבל מה לעשות, זאת האמת. אני אגיד יותר מזה. אם אתה אוהב מישהו, הוא צריך למלא את כל המחשבה שלך, עד כדי כך שתשכח שאתה קיים. אם אתה זוכר שאתה קיים, אתה לא מספיק אוהב את השני. כי אם היית אוהב אותו, היית חושב רק עליו. אם היית חושב רק עליו, לא היית זוכר שאתה עצמך קיים. שזה בעצם הרעיון שבשעת ביטול, שהאדם מתבטל לאינסוף, אז האהבה שלמה, ואז הוא גם לא יודע שהוא עצמו קיים. בכל מקרה, כשצריך לנוח קצת, אז באה הציפור מפורסת כנפיים ומגנה עליו מן החמה. מה הכוונה? ואז יש לו נריך קצת. מה הכוונה? הכוונה היא שלמורות, שזה בעצם רבי נחמן פה מרמז על הנושא של סודות התורה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן שהצדיק סובל. יש לו, הוא רוצה להיכלל בין סוף. אז הוא מתבטל, הוא נכלל בין סוף, אז הכל טוב. ואז הוא חוזר אל המוחין, ואז יש לו חידושי תורה ששומרים עליו. מה הכוונה חידושי תורה ששומרים עליו? וחוזר חלילה התהליך הזה, שזה נקרא רצור ושוב. מה שפה רבי נחמן מדבר, שצריך לנוח קצת, זה לא בחינת רצו. זה לא בחינת רצו. רצו זה לא בחינה. כי מבחינת רצו, הלב נכלל בתוך המעיין, ובתוך ההר, ובתוך האבן. לא מדובר פה בחינת רצו. פה מדובר על בחינת ושוב. מה שרבי נחמן בעצם בא לומר, שתדע לך, שלמרות שהלב כל הזמן כוסף להגיע למעיין, אף על פי כן יש מצבים מסוימים שהלב מצליח לחוות את המעיין, לפי דרגתו, לפי בחינתו. זאת אומרת, יש מצבים מסוימים שיש התגלות של האחדות בתוך הנפרדות, שזה בעצם המנוחה של הלב מנחשוף להגיע למעיין. כי אמרנו, הלב רוצה להגיע למעיין, זאת אומרת, בחינת האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות רוצה להתגלות. אבל לפעמים באה ציפור גדולה ופורסת. ציפור הכוונה שכל, יש גם את הנושא שציפור זה כמו התורה, התורה הכוונה חידושי התורה, השכל התורה ידעתי כסתימה, ומגן עליו מהחמה. החמה זה בעצם הנפרדות, הצמצום. והציפור מגנה אלמלא כנפי דרעה דנשיב הליבה, הווה ליבה או קיד כל גופה. אם הכנפי, ורבי נחמן אומר שם שזה מדובר על התורה, הכוונה היא שהשכל של האין סוף שהוא מתגלה בתוך הצמצום, זה בעצם מה שמגן על הלב שלא יאבד לגמרי. שזה בעצם דרך אגב גם מה שגורם לו לסבול. כי אם הוא היה עובד לגמרי, הוא היה, נכלל, הוא היה נעלם לגמרי ונכלל באין סוף לגמרי. אבל בגלל שמשהו מגן, כי מה היה קורה? אם נניח לא היה שום דבר שמגן על הלב, מה היה קורה ללב? הוא היה מת. וזהו, ואז היה מתבטא לעולם. וזהו, ואז ממילא הוא היה נכלל בתוך המעיין. זאת אומרת שבזכות במרכאות, שימו לב, בזכות במרכאות, שהציפור נותנת למגנה על הלב מהחמה, ונותנת ללב אפשרות לנוח בין צעקה לצעקה,
בזכות זה בעצם הלב סובל. סובל, למה? כי אם לא הייתה שומרת עליו, הוא היה צועק ומת ונכלל וכו' וכו'. אבל מה שזה בעצם אומר, בגלל התורה אנחנו סובלים. עכשיו, כמובן שלא מדבר על התורה של היהודים, כי לא כולם סובלים בגללה. יש כאלה ש... זה נכון שבגללה סובלים, אבל לא כולם סובלים בגללה. בכל מקרה, כי מי שמבין שזה שטות התורה הזאת, אז הוא לא סובל. בכל מקרה, כאן אני מדבר על תורה אחרת. בגלל התורה אנחנו סובלים. מה זה התורה? התורה פירושו ההתגלות של הבורא בתוך הבריאה. בגלל זה אנחנו סובלים. כי אם לא הייתה התגלות של הבורא בתוך הבריאה, הבריאה הייתה נעלמת לגמרי. אם הבורא לא היה מחיה את העולם, אם לא היה פה חידושי תורה, אם לא היה פה את השכל של הבורא בתוך הבריאה, אז במילה כל הבריאה הייתה מתבטלת, ואז הלב היה נכלל במעיין, ובא לציון גואל. אבל כדי שאנחנו לא נסבול, כדי שהלב לא יסבול, לשם כך הציפור מגנה עליו. אבל ברגע שהיא מגנה עליו, היא בעצם גורמת לו לחיות. וברגע שהוא ממשיך לחיות, אז אחר כך יש לו כוח לצעוק עוד פעם, דיין הוא יכול לסבול עוד פעם. זה הלופ, יש פה, אני צריך להבין אותם. בזכות, אם מי שלא רוצה לסבול, מי שלא רוצה... אם אתה לא רוצה לסבול הרבה, עכשיו תסבול עוד יותר הרבה. זאת אומרת, אם היית ממשיך לצעוק ולצעוק, וזה גם כן שכל שיש פה, כן? אם בן אדם היה, אם הלב היום לא ממשיך לנוח, רק היה צועק, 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 בלי שיהיה לו עריכת הרוח, רק ממשיך לצעוק, מה היה קורה? הוא היה מת מרוב מאבק, והיה נכלל, הבריאה הייתה נכללת בבורא, ושלום על ישראל, אבל בגלל שיש לו את ה... את ה... את הציפור שמגנה עליו, שזה כל אחד לפי בחינתו, בגלל שבעצם יש לו את הדברים בעולם שנותנים לו להנות, כי יש בזה המון עמקויות. כן, בן אדם שסובל, כל האנשים בעולם שסובלים, זה בעצם ביטוי של הלב שרוצה להיכלל במעיין. למה האדם סובל? נגיד אנשים בהלוויה בוכים, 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 אמא, אבא, איפה אתה? איך עזבת אותי? כן? מה הם בעצם בוכים? כשאנשים בעצם בוכים בלוויה, אמא, אבא, איפה עזבת אותי? בן שלי, איפה עזבת אותי? הם בעצם, זה הצעקה של הלב, שצועק למעין, איפה עזבת אותי? למה עזבת אותי? למה צמצמת? למה יש פה צמצום? זה בעצם הצעקה. זה כל הדברים שבעולם, שבן אדם מדוכדך, שבן אדם עצבני, זה הכל ביטויים של הכמיהה של הלב להתחבר למעין. דיינו, הכמיהה של הנברא להתחבר לבורא. זה הכל ביטויים של הדבר הזה. ואלא מה? שלפעמים האדם אין לו כוח לצעוק עוד, ואז מה שקורה... למה הוא מפסיק לצעוק? למה לפעמים בן אדם מפסיק לכעוס או להתאבל על זה שהוא רחוק מהבורא? כי לפעמים יש לו איזה הנאות בחיים. מה זה הנאות? הנאות זה בעצם אין סוף שמצומצם בתוך לבוש גשמי. זה נקרא הנאה. אתה מקבל חיות, אתה מקבל הנאה מצמצום מסוים, שזה בעצם הבחינה של החמה, של הציפור ששומרת עליך מהחמה. זאת אומרת, ועכשיו אתה כביכול, אומר, או, עכשיו אני יכול לנוח, זה כמו בן אדם מדוכדך, שפתאום קרה לו משהו שמח. הוא אומר, או, עכשיו אני יכול לנוח קצת בדיכאון שלי. אבל משהו לא קולט, שזה בדיוק כמו הלב, הלב אומר, או, עכשיו אני יכול להפסיק להתגעגע אל המעיין. וזה רק נראה שהוא מפסיק להתגעגע, כי מצד האמת, גם אז הוא כוסף למעיין. אלא מה? שבגלל שיש לך יכולת לנוח, לכן גם אתה ממשיך אחר כך לסבול. כי אם שום דבר טוב לא היה קורה בחיים שלך, אלא רק רע ורע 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 ורע, בסופו של דבר היית נכלל בנקודה הראשונה. אז זה העניין. אך, מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין? עכשיו, יש פה שאלה רצינית, כן? עכשיו, אנחנו הסברנו שבעצם החמה... רודפת אותו, לא נותנת לו, לא נותנת ללב להגיע למעיין. למה? כדי שיהיה קיום לעולם. כי אם הלב ייכלל במעיין מעל הזמן, לא יהיה, אם הלב של העולם הממלא ייכלל במסובב, לא יהיה עולם. צריך שיהיה צמצום. ופה, וצריך להבין שגם הציפור שנותנת לך לנוח מהשמש, גם היא רודפת אותך, כן? גם היא רודפת אותך, כי אם היא לא הייתה נותנת לך לנוח, אז ממילא היית סובל יותר, ואז עוד פעם הכל היה, ואז היית מגיע לקצה של הרע, ובקצה של הרע זה גם כן טוב, גם כן הכל מתאחד, כי קצה של הרע הוא טוב. ואם בן אדם היה מגיע לקצה של הרע, אז היה לו טוב. אך מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל מה?